השאלה שלי היא, האם כשאני אומרת על, על דבר מסוים שהוא רק ישנו, האם זה אומר שהוא, שאין משמעות לכך שהוא ישנו? מה? לא הבנתי את השאלה. כשאני אומרת על משהו. נראה לך שפה זה פייסבוק? זה לא פייסבוק. את צריכה לשאול את השאלות בצורה מסודרת. כשאני אומרת על משהו שהוא רק... לדוגמה, שולחן ישנו. כן, אבל אנחנו אומרים שהוא רק ישנו, והוא רק איננו, והוא גם אין הבדל בין יש לאין. מי זה אנחנו אומרים? הגישה שלנו. שמי זה שלנו? שלך? יש לך גישה שלי? את אומרת, אפילו גישה שלי בכלל. אוקיי, מה אומרים בגישה שלי? מצד האמת. מצד האמת עוד? כן. אוקיי, נו, מה אומרים שם? שלמשל שולחן, הוא גם רק ישנו. וואלה. גם רק... מה זה רק ישנו? מה זה אומר רק ישנו? מה זה אומר רק ישנו? מה זה, מה את רוצה להגיד לי? מה אכפת לך? ישנו, מה זה, מה את רוצה? מה את רוצה להבין פה בסיפור? אני מנסה להבין מה זה רק, רק יש. תקשיבי, בוא ננסה להבין מה זה יש. בסדר? מה זה יש? לפני רק יש. מה זה יש? דוגמה, יש שולחן, את רואה שולחן? יש שולחן? כן. יפה. כשאת אומרת, אוקיי. כשאת אומרת, יש... אנחנו מנסים עכשיו להסביר מה פירוש, אם מנסה לשאול שאלה, אם אתה אומר על משהו שהוא רק נכון, האם בעצם זה אומר שהוא כבר לא אין לו משמעות כנכון? נגיד, היא אומרת, זה המשך של דיון קודם. למה שהיא שאלת אחת, המשך של דיון קודם. זאת אומרת, להגיד על משהו שהוא רק ישנו, זה אין משמעות למילה ישנו. אנחנו מנסים להבין מה פירוש המושג ישנו. זאת אומרת, יש, מה פירוש המילה יש? מה זה אומר יש? נגיד, אין פיל, יש שולחן. מה זה יש, מה זה אין? נסים להבין מה זה יש, מה זה אין, אוקיי? עכשיו תסתכלי. כשאת אומרת, יש שולחן. בראש שלך, את יכולה לדבר שאין שולחן. עכשיו, אם לא היית יכולה לדמיין שאין שולחן, לא היית יכולה לדעת שיש. זאת אומרת, יש, אני ולא אין. כשאת אומרת אין פיל, את אומרת איפה פיל? אה, אין פיל. זאת אומרת, דמיינת אותו, עברת אלינו, אה, אבל זה, לא, הוא לא פה. כאילו, זאת אומרת, יכול להיות שיש, אבל פה אין. יפה. עכשיו, אם נגיד, יש משהו, זאת אומרת שכשאת אומרת אין פיל, הכוונה זה לא יש, זה אין. זה לא יש, זה אין. זאת אומרת, יש שולחן ביחס לזה שהוא ישנו. זאת אומרת, אין זה ביחס לאופציה. זאת אומרת, יש שולחן, הכוונה היא תראה, יכול להיות שלא היה, אבל יש. זאת אומרת, יש. אוקיי, יפה. אבל אם את אומרת על משהו שהוא רק יש, מה זאת אומרת הוא רק יש? פירושו, אני לא יכולה אפילו לחשוב שהוא אין, שהוא לא יהיה. עכשיו, קודם כל, יש משהו כזה? יש משהו שאני יכולה להגיד, אני לא יכולה לחשוב שהוא איננו? כל דבר שהוא ישנו, אז את יכולה לדמיין, את יכולה גם לא לחשוב עליו, אז הוא יהיה איננו. אז אין משהו שהוא רק ישנו. כשאת אומרת ישנו, הכוונה היא ביחס לאיננו. כשאת אומרת, אני אוהב את מישהו, פירושו ביחס לסונת אותו. אם את רק אוהבת אותו, ואת לא יכולה לדמיין את עצמך סונת אותו, אז מה המשמעות שלא אוהבת אותו? נכון, אין לזה משמעות. נגיד, מה את לא אומרת שיש? מה שאת לא יכולה לחשוב שאין, תקשיבי אותו. את אומרת שיש רק על מה שאת יכולה לחשוב שאין. אתה מורכז? עושה. אוקיי, את אומרת שיש רק על מה שאת יכולה לחשוב שאין. עכשיו יש דבר אחד, שאת לא אומרת עליו שיש, לא. כי את לא יכולה לחשוב שאין. מה זאת אומרת לא יכולה לחשוב שאין? את לא יכולה לא לדמיין אותו, ולכן את לא אומרת שהוא יש. מה זה? כלום. לא אומרים יש כלום, כי אתה לא יכול לדמיין שאין כלום. אתה לא אגיד אין כלום. אוקיי? למרות שאת כן אומרת שיש כלום לפעמים. לדוגמה, כשאת אומרת החדר ריק, הכוונה יש ביטוי של כלום. כי כלום כלום לא יכול להיות אין כלום כלום. כי זה כלום, לא יכול להיות שאין כלום. אבל ביחס... אוקיי, מה אנחנו מבינים? מה הבנת? שלהגיד על משהו שהוא ישנו או איננו, זה תמיד ביחס לאופציה שהוא ההופכית שלו. אוקיי, עכשיו... אבל...
עכשיו מה אני טוען? אני טוען בעיקרון שהשולחן הזה, יש או אין שולחן, אז אני אומר שרק יש ורק אין. אז את זה אני לא מבינה. מה זה? רק יש, אם זה רק יש, אז אין משמעות לזה שהוא יש. מי אמר שיש משמעות? אין משמעות לזה שהם ישנו בעצם. להגיד על משהו שהוא רק יש והוא רק אין, הכוונה היא להגיד לך אין הבדל בין יש לאין. נכון, נכון. אז סבבה, אנחנו אומרים שהוא... אבל בעולם שלנו, בעולם שלנו, בסוף אתה אומר יש או אין, אתה בסוף בוחר צד. אבל זה, אני מתכוונת לרק, הביטוי רק יש, זה כאילו אין לו משמעות, נכון? זה אומר שאין משמעות לזה שהוא ישנו. לא הבנתי מה את שואלת. כשאני אומרת על דבר שהוא רק יש... כשאת אומרת על משהו שהוא רק X, אין... אז אין משמעות ל-X. לא, אין משמעות ל-X. נגיד, אני רק אוהב את מישהו. אם את רק אוהבת אותו, אז כבר אין משמעות לזה שאת אוהבת אותו. כי את לא באמת יכולה לאהוב אותו. כי את צריכה, כדי לחוות שאת אוהבת אותו, את צריכה גם להיות מסוגלת לא לאהוב אותו. נכון, אז ש... אם אתה רק אוהב משהו, ואתה לא יכול לדמיין את עצמך שונא אותו, אז איך שאתה יודע שאת אוהב אותו? ולהגיד, אני אוהב אותו פרושו, אני יכול לדבר שאני שונא אותו? לא, אני אוהב אותו. יש הוא כאן, כי הוא נמצא במקום ש... יש משהו... לא, אתה יכול לדמיין שאין. אם לא היית יכול לדמיין שאין, לא היית יכול להגיד שיש. אליאל, מה שאני אוהב, זה כשאנחנו טוענים על שולחן למשל, שהוא... תגידי, אנחנו טוענים, לא למי זה אנחנו טוענים. לא משנה, אני טוענת על שולחן שהוא גם רק יש וגם רק אין, וגם אין הבדל בין יש לאין. הוא לא יכול להיות רק יש. אז מה, כאילו, למה להגיד גם אין הבדל בין יש לאין, כאילו, אם אנחנו אומרים שבכלל... עכשיו בן אדם אומר לי, יש שולחן או אין שולחן? תשובה. בעולם הזה יש שולחן. ביקום המקביל שלנו אין שולחן. פה, במקום הזה עכשיו, במקביל אין שולחן. ואם אתה רוצה את האמת, גם יש הבדל בינינו לבין המקביל, וגם אין הבדל. זאת אומרת, אנחנו גם... גם זה שני גורמים מקבילים, ולכן אצלנו יש משם מהם, וגם, מהיבט אחר, אין הבדל ביניהם בכלל. זאת אומרת, אנחנו נמצאים על אותו יקום, ורק משהו גורם לך לחשוב ש... שיש הבדל בין פה לשם. את הבנת מה אני אומר? מה את חלק? יש או אין? אני אומר לך, יש בעולם שלנו, יש שולחן, אין שולחן. עכשיו, אני אומר לך שיש יקום מקביל נוסף, שאיפה הוא נמצא? בדיוק מולבש עלינו. כאילו, אותו מקום שלנו, אותו זמן, בדיוק אחד נוסף עלינו, שבו אין שולחן עכשיו. מה זאת אומרת? אתה רואה פה שולחן? רואה את השולחן. מה זה יש יקום? אתה יודע מה זה יקום? קוסמוס. יקום, מקום וזמן, זה נקרא יקום. אבל יש עוד אחד כמו שלנו, עוד הרבה אפילו, עוד אחד, תוסיף עוד אחד, ששם משהו בדיוק כמונו, רק בלי שולחן. אותו דבר, אותו שעה, אותו תאריך, עדיין, אותו בגדים, אותו צורה. אתה יודע את זה? איך אתה יודע את זה? נספר לך אחר כך. אוקיי. טוב, אחר כך נספר לך, אני פגשתי, הייתי שם, תיארתי שם של שום. עכשיו תקשיב. אבל אני חקרתי את הנושא, אתה חקרת אותו, תחקור את הנושא. תחקור, בסוף מה אני אעשה? אני אחקור? לא, אחרי שאתה תחקור, תוכל לנוח. כמו אלוהים, שישה אני לא יכול. אני אשמע לך, שבת, נח. תנוח עכשיו. לך, תנוח דגים מעכשיו. נכון, זה נכון. נכון. בסדר, ראית? יש דגים ועוד דגים. בסוף גם מתים, נכון? אז איך תנוח בקבר, מי עכשיו? בסוף בכל מקרה תהיה שם, נכון? אז מי עכשיו שם שם? אתה אומר, לא, אבל אני למה שיש שם שם? שיש יותר מוכר. אוקיי, אני אומר כזה דבר. הרעיון הוא להביא אותך להבנה שגם יש הבדל בין יש להם, וגם יש הבדל בין יש שולחן לאין שולחן, וגם שבו זמנית לא תבדי לי בין זה שאמרתי איך לזה שאמרתם. זאת אומרת, גם תביני שיש ולא אין, או אין ולא יש, וגם לא יהיה אצלך הבדל בלהגיד שיש או להגיד שאין. מה שבלבל אותי זה הרק. אני אסביר לך. עכשיו, למה מוסיפים רק? למה אני לא אומר זה גם יש וגם אין? אני אסביר לך. אם נגיד אומרים יש שולחן, אז מישהו יגיד, תראה,
במציאות שלנו יש שולחן, במציאות המקבילה אין שולחן. אז זה גם יש וגם אין. זה לא טוב. כי אם את אומרת גם יש וגם אין, זאת אומרת שיש לנו מציאות שבנוחה 50% יש 50%. זה לא טוב, אני בכלל גם רק יש וגם רק אין. זאת אומרת, כל אחד מהיקומים, זה לא באמת שני יקומים, זה אותו יקום. אתם תופסים קצת על העניין? זהו פעם. אם אני אגיד גם יש שולחן, דוגמה, יש שולחן, ובדמיון הם נגיד, דוגמה, במציאות יש שולחן, בדמיון הם שולחן. נגיד, אפשר להגיד גם יש, אז האם יש שולחן? אפשר להגיד יש, עכשיו נראה, תשובה, גם יש וגם יש. זאת אומרת, יש לנו מציאות, אז תגיד, יש מציאות אחת ש... תראי, איך זה מתחיל? את נמצאת במציאות, במציאות שלך יש שולחן, עיגול. עכשיו, אני אומר לך, תדעי לך, המציאות שלך שאת חושבת שיש שולחן, זה רק אחת מהמציאות. יש מציאות, תעשי עיגול שיש, יש עוד עיגול שאין. שני עיגולים, בזה יש, במציאות הזאת יש, במציאות הזאת אין. עכשיו, אם את מסתכלת על שתי המציאויות, אני שואל אותך, האם יש שולחן, מה תגידי? תראי לי, גם יש במציאות הזאת, וגם אין במציאות הזאת, וזה לא מספיק טוב. למה? כי קודם שראית רק את המציאות הזאת אמרת, רק יש שולחן. אני אומר, זה לא נכון, לא רק יש שולחן. גם יש, אבל גם יש מציאות אחרת שאין שולחן. עכשיו מה בהכנה עשינו? מה? אבל אתה לא נמצא במציאות אחרת. לא, אבל נניח שהיא מסתכלת על זה בחוץ. נניח, בדמיון היא מצליחה להסתכל בחוץ. שמע, אבל תסתכלי טוב טוב. בן אדם רגיל ברחוב, אם אתה תגיד לו, יש פה שולחן? יש שולחן, מה זאת אומרת? מה זה? רק יש שולחן. אין אפילו טיפה שאין. רק יש, אם יש שולחן, תתמשל, רק יש שולחן. אין דבר עכשיו. עכשיו, מה אני אומר? כאילו, הוא מתייחס למציאות הזאת כאל מציאות בלעדית. תחשבי שזאת המציאות, עיגול מציאות, רק יש שולחן. זאת אומרת לך, לא רק יש, יש עוד מציאות ששם אין. אוקיי, אז רגע, רגע. ברמת המינוח, רגע, לא, לא, תקשיבי עד הסוף. אין לזה משמעות. תקשיבי עד הסוף, תקשיבי עוד פעם, תקשיבי. אני אומר לך, את אומרת, מה את בן אדם רגיל מהרחוב, מה אגיד? יש או אין? כן, יפה, והוא אגיד רק יש או רק אין? רק יש. רק יש, איפה אין, רק יש, יפה. עכשיו אני קודם כל אומר, תקשיבי, זה לא רק יש, זה גם אין. יפה. עכשיו מה הגענו ליש, במציאות שלנו יש, במציאות המקבילה אין. איך אתה מוכיח שאין, אבל? לא, אני אומר לך, תחזור, רוצה החוצה מהמקום בזמן, ותגיע לפרספקטיבה שאני אומר. מעשית אני לא יכול. היה נורמלי, אתה אומר, אין, זה ספר. מבחינת האפשרויות. זה ספר, זה שאתה אומר. יש מצב שאין, יש מצב שאין. נכון, נכון, יש מצב שאין, יש מצב שאין. יש. תקשיב. אתה יכול לדמיין שאין. אני אגיד לך, תשמע, אני רואה פה חצי ספר. האם אתה יכול לדמיין שאין פה שולחן? מה? אתה יכול לדמיין אותו רגע שאין? יכול, כאילו, כן. כן, כן. יפה. האם אתה יכול להסתכל על המציאות מנקודת מבט של האפשרויות ולא של המימוש? כן, יפה. אז בנקודת המבט של האפשרויות, אז גם יש וגם אין. בנקודת המבט של הביטוי בפועל רק יש, בנקודת המבט של האפשרויות, גם יש וגם אין. מה לא ברור בזה? אז יכול להגיד, בנקודת זמן זאת יכולה להיות שולחן, ויכול להיות גם שאין שולחן. נכון. נו, זה אחרת מאשר יש פה שולחן או אין פה שולחן. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, אבל יש את הנקודת המבט. אנחנו חושבים למשהו שיש... בנקודת המבט שלנו... כן. למה? מה שיש, מה ש... במקום ובזמן מסוים, יש כרגע שולחן. או שיש או שאין. לא, אני אסביר את זה במקום שאתה מתפוס את זה בקמת. בנקודת זמן מסוימת, יכול להיות שולחן, יכול להיות שלא יהיה שולחן. נכון. ואם אתה מסתכל על המציאות, מצד הפוטנציאל של המציאות, ולא מצד המימוש שלו, אז אם אומרים לך, האם ב-X, Y יש שולחן או לא, כמו שהוא באופוזיציה. אז בוא, אני יכול להגיד לך, יש, כן? היה בחור, קראו לו שרדינגר. אמרו לו, תגיד לי, החתול חי או מת? אמר להם, החתול גם חי וגם מת. בסדר, אבל בוא... ואם נבדוק, אז נדע אם הוא חי או מת. אבל עד שלא בדקנו, הוא גם חי וגם מת. אז בוא, אני אישית יכול לכמת את זה. מה קשה לך? תקשיב, התודעה שלך יש לה שני משקפיים. אחד אחרי הפעולה, שתיים לפני הפעולה. אחד ברמת הפוטנציאל, אחד ברמת המימוש.
ברמת המימוש, יש החתול מת או חי. ברמת הפוטנציאל, החתול, החתול גם חי וגם מת. ברמת הפוטנציאל וברמת המימוש, זה ההכנה שאני יכול להיות יותר להכין. עכשיו, בפוטנציאל, מימוש, יש שולחן. ברמת הפוטנציאל, יכול להיות גם שלא יהיה פה שולחן. נכון. פשוט מה שאתה בא אליי מישהו אומר לו, יש פה שולחן וגם אין פה שולחן. אני אענה לך. ברמת המימוש, ברמת הפוטנציאל, תסביר עוד איזה משהו. אני אענה לך. עכשיו, יותר להכין. אם אתה מסתכל על הדברים מנקודת המבט של הפוטנציאל, ואתה אומר, בוא נגיד שאני מנקודת המבט של הפוטנציאל, שואל את עצמי, רגע, יש פה ארון, נגיד עכשיו שאתה נכנס לחדר ואני צריך לסדר את הדירה. רגע, יש פה ארון או אין פה ארון? גם יש וגם אין, דברים מה אני אחלט בסוף. דוגמה, עכשיו חדר ריק, דירה נכנסת, עכשיו אתה צריך לסדר. אז מישהו שואל אותך, תגיד לי, ונותן לך תאריך של עוד שנה. הוא אומר לך, תגיד לי, בעוד שנה, ביום זה וזה ושעה זה וזה, עומד פה ארון או לא? אמרנו, גם יש וגם אין, אני עכשיו עוד בפוטנציאל. טוב, בעוד שנה, אני יודע מה יש בדיוק. כרגע אנחנו, כרגע כשאני שופט את מה שיהיה בעתיד, אז גם יש וגם אין, הגיוני? נפה. עכשיו, זאת אומרת שזה נותן נקודת מבט של הפוטנציאל על המציאות. עכשיו, איפה פה הבעיה? הבעיה היא שאז בעצם אנחנו עדיין בנפרדות. אנחנו בנפרדות, כי אנחנו עדיין רואים או שיש או שאין, ובפוטנציאל גם יש וגם אין. נכון? יפה, עכשיו מה עשינו? הבן אדם בהתחלה היה רק במימוש, רק יש, רק, או רק אין. אין. רק אין פיל, רק יש שולחן. טוב, בוא נלך על, על היש, אבל זה לא נהיה. נגיד רק יש שולחן. עכשיו אמרנו לו, לא נכון, תסתכל על זה מהצד של הפוטנציאל. גם יש שולחן וגם אין שולחן. מה יצרנו לו? מציאות גדולה יותר, שיש בתוכו שני עיגולים, אחד את המציאות של היש, אחד המציאות של אין. אבל אמרנו לו, לא. גם רק יש שולחן וגם רק אין שולחן. זאת אומרת, אני אומר לו, קח את שני הפוטנציאלים ואת הפוטנציאלים תחבר. כאילו, המציאות של היש, המציאות של האין, הם לא אחת לצד השנייה, הם אחת בתוך השנייה, הן גם שונות, והן גם, אם אני אומר יש, זה לא אין, אין זה לא יש. אומר, לא, אבל זה לא אחד בצד השני. זה אחד בתוך השני למרות שהם הפוכים. מבינה? עוד פעם מסביר? עוד פעם, אם אני אומר לך יש ואין, אז בפוטנציאל יש ואין, ועכשיו יש. עכשיו אני אומר לך יותר מזה, יש ואין, אבל זה לא אחד לצד השני. אנחנו לא בנפרדות, אני אומר לך לא יותר מזה. יש ואין באותו מקום, באותו זמן. עכשיו, שזה לא הגיוני, כי אם זה יש ואין, זה שני היפוכים, אז איך זה באותו מקום, באותו זמן? יפה, זה מה שאני אומר. זה רק יש ורק אין. אני כאילו לוקח... אני כאילו אומר לך, תקשיב, תסתכל על הפוטנציאל של זה ועל הפוטנציאל של זה כעל מציאות בלעדית, שזה לא הגיוני, לא יכול להיות שזה גם רק יש וגם רק אין, לא יכול להיות. זה יכול להיות שזה גם יש וגם אין, אבל לא יכול להיות שזה רק יש ורק אין. תחליט, יש או אין, או שאין הבדל. דוגמה, יכולתי להגיד, זה לא יש ולא אין. גם אופציה, אני אומר לך, לא, זה לא יש ולא אין. יש לי שאלה, מה יקרה אם אנחנו ניקח את הפוטנציאל של היש ונחבר אותו לפוטנציאל של היש? מה יקרה? לא יהיה כלום. אז אני אומר, לא. אם אני כאן נכון, ניקח את הפוטנציאל של היש ואת הפוטנציאל של האין, אז יהיה לך גם, רק אל תגיד אין הבדל. לא. אל תיקח לי את היש והאין ותחבר אותם לכלום. לא, אל תגיד לי אין הבדל. לא. יש ואין, זאת אומרת, יש הבדל, אבל הם באותו מקום, אבל אין הבדל. מבינה את הנקודה? כי מה שאנשים עושים, הם לוקחים את היש, לוקחים את האין, הולכים צעד אחד אחורה, אומרים אין הבדל. ואז עוד פעם נשארים בהבדל בין הלפני לאחרי, כל פעם הבדלים. אני אומר לך, קח את היש, קח את האין, יש ביניהם הבדל, נכון? תשמר את ההבדל, אבל תבין שהם באותו מקום, זאת אומרת שאין באמת הבדל. גם יש הבדל וגם אין הבדל, אבל זה על אותו מקום. כאילו, בצורה שלהם... זה הדבר היחיד בעולם, מה שאמרתי עכשיו, זה הדבר היחיד שלא יכול להיות. כל השאר עוד יכול להיות, זה לא יכול להיות. להגיד שיש שולחן, יכול להיות. להגיד שאין שולחן, יכול להיות. להגיד שלא יש ולא אין, יכול להיות. אבל להגיד שיש,
והם, אבל לא גם יש וגם הם. אתה אומר, טוב, יכול להיות שגם יש באיזה יקום אחד וגם הם. אני אומר לך, לא. נגיד החתול של שרדינגר, אפשר להגיד, עשו איזה ניסוי על החתול עם מוכן, חפשו בגוגל החתול של שרדינגר. עכשיו, אחד יגיד, תראה, החתול חי, החתול מת, ויגיד, לא, ביקום אחד, בדרך אגב, מבחינה מדעית, לדוגמה, אחד ההסברים לחתול של שרדינגר, שביקום אחד הוא חי, ביקום אחד הוא מת. אומרים לך, ברגע שפתחת את הדלת, הייתה קריסה, קוונטית, ואחד הוא חי ואחד הוא מת. שזה לא מה שאני אומר, אני אומר משהו אחר. אני אומר משהו אחר לך, אני אומר שזה כבר היה קיים קודם, ואתה רק משהו אצלך השתנה. זה לא הסבר מה שאני אומר. זה יקום. אני לא אמרתי שזה הסבר. זה לא סיפור. רגע, אבל אני אומר משהו נוסף. אני אומר, ביקום אחד שאתה פתחת את הדלת, ביקום אחד הוא חי, ביקום אחר הוא מת. אבל שתדע לך ששני היקומים האלה הם נמצאים על אותו מרחב זמן ומקום והם לא באמת שני היקומים שונים. ואף על פי כן, באחד הוא חי ובאחד הוא מת. זה אותו דבר. ואין באחד אני רוצה לחדד. רוחות באלוהים, אז הם ימצאו יקום מקביל כדי להסביר. תן לי לחדד. באחד, רגע, אני רוצה לחדד. אני רגע רוצה לחדד. באחד הוא חי ובאחד הוא מת. וזה לא אותו שונה, וזה שני הפכים. אבל באמת אני מדבר איתך על אותו יקום. באותו יקום הוא גם רק חי וגם רק מת. הוא לא גוסס, הוא גם רק חי, הוא גם רק מת, וזה גם, כאילו זה כל כך היפוכים, עד כדי כך שזה בשני יקומים נפרדים, אבל באמת זה בכלל אותו, זה בכלל אני מדבר איתך על יקום אחד. ואל תגיד שאין הבדל בין חי למת. לא, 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 יש הבדל בין חי למת, והוא גם חי וגם מת, ואני גם באותו יקום. וזה הדבר היחיד הלא הגיוני, וזה הקרוב, וגם מה שאני אומר עכשיו, זה לא מדויק ב-100%, אבל זה הדבר הקרוב ביותר למה שאני חושב. זה ספר, נכון? שאת אומרת זה ספר, זה ספר ולא ספר. אני אעשה ככה, אני מרגיש, יש משהו עצם שפוגע בי. אני לא מרגיש אין משהו שנוגע בי. גם אני עושה משהו אחר שלא נוגע בי, הוא לא נוגע בי. רגע, תעצור, רגע, תעצור, מההתחלה. מה מתוך מה שאמרתי לא הגיוני לך או לא מקובל עליך? יש ממשות, יש לי דבר, יש ממשות או אין ממשות. יש שולחן או אין שולחן פה. מה זה? אגב, הפוטנציאל, אתה יכול להבין שיש או אין, נכון? אוקיי. אגב, אתה אומר, אתה צריך לחבר את שתיהם, שזה יש ואין ביחד. שאין הבדל בין הפוטנציאל ללאחרי. אין הבדל, אין הבדל בין הפוטנציאל. רבי נחמן בתורה נ"ד. אז אני אספר לך, רבי נחמן בתורה נ"ד כתב שיש חמישה דברים שאלוהים חושב אחרת ממך. אם יהיה לך אותם, תסתדר. חמישה דברים. מה? אני מסביר לך. והוא אמר שאם לא יהיה לך אותם, תמיד יהיה לך שאלות. למה ככה? למה ככה? אף פעם לא תהיה סגור על עצמך. ואם יהיה לך את החמישה דברים האלה, אתה מסודר, אין לך יותר שאלות. אתה בדיוק, ואני, אם יש לך שאלות, זה שאלות של אלוהים. לא, לא פחות ולא יותר. עכשיו, אחד מהחמישה דברים, זה מה שאני הסברתי עכשיו. רבי נחמן אמר, אין הבדל בין בכוח לבפועל. זאת אומרת, נכון שבכוח, בפוטנציאל, יש אינסוף אופציות, ובפועל יש אופציה אחת, אבל אין הבדל בין בכוח לבפועל. זאת אומרת, זה גם רק אופציה אחת, וגם רק שתי האופציות. וזה לא הגיוני. רבי נחמן אומר שכי יש עוד דברים כאלה, ורבי נחמן אומר שהדרך שלך להצליח שהמוח שלך יתפוס את זה, זה רק אם תיתן פוש בשכל עד לגבול, אתה תראה את זה. את שומעת? את אומרת שזה לא הגיוני, נכון? אומרת, איך זה יכול להיות? כשאת אומרת איך זה יכול להיות, הכוונה היא, אני לא מצליחה להבין את ההיגיון של זה. יפה, עכשיו, השכל שלך, התפיסה, היא מוגבלת, את לא יכולה לחשוב על דבר מהיפוכו. כאילו, זה לא הגיוני, כי זה דבר שהוא הפוך מצד עצמו. תדעו, אני אומר, כשהוא אומר... דבר מהיפוכו. מה? היא סופר לך את הספר, היא מקבל לך ספר. לא יפגע בך אוויר. אני אענה לך. אם אני אקח קליע של רובה ואני אירע בך, אתה עדיין תדמם, אתה לא תגיד אין פה קליע. אני אענה לך. אז מה אתה בא לומר בזה? זה שעכשיו אתה חולב חלומות אולי, משוגע. אתה אומר כל מיני דברים, בסדר, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, לא יודע. אני יודע במציאות שאתה אומר לי, יש פה ספר, אין פה ספר, אם אני אקח פה M16, ואני אכניס מחסנים, אתה תדמם למעלה. מדעת שלך. תקשיב, שנייה. זה לא אולי הכדור יפגע בך, כי אם הכדור, אם אני אירה,
הוא יפגע בך. זה לא יהיה אולי אין גדול, זה גדול. אז עכשיו שנייה, מה זה משנה מה אתה קשיב? עכשיו, אני לא יכול להבין. אתה שואל, תגיד מה זה משנה, אתה שואל. שנייה, אני לא יכול להבין. אתה אומר לי, יש, אין, יש. אני בא לדברים שאני כן יכול כאילו לקבל אותם. אתה אומר לי, יש פה ספר, אין פה ספר. בפוטנציאל יכול להיות שיש, יכול להיות שאין. אבל אם אני בממשות שלי, יראה בך. אתה שואל. אתה תדמם, אבל הוא יפגע בך. זה לא יהיה אין כדור, זה יש כדור. אז עכשיו, פה, אבל בזה אני כן יכול לבדוק. וזה מה שאתה אומר, ושאני לא יודע, מאיפה אני יודע, אולי אתה סתם כאילו אומר, אולי אתה גם צודק, אולי לא, לא יודע, איך אני יכול לבדוק. אם אני אגיע, בסדר, כל אחד, בוא נגיד, ואין לי יכולת להגיע. בסדר? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אז אני אסביר מה הוא רוצה. לא, נו, אני אומר. אני רוצה, רגע, אתה רוצה להסביר מה אתה רוצה? פשוטה, כן. מה אתה רוצה? אני שואל שאלה, מה על השאלה? אתה אומר, יש כן ביחד, נכון? אני אומר לך דוגמה. לא, לא נכון. אתה, מה עכשיו אמרת? שיש, יש ספר ואין ספר, ואתה רואה את זה כאילו יש ואין, אותו דבר. לא נכון, לא אמרתי את זה. מה זה משנה עכשיו? מה זה משנה? אתה רוצה מה אמרתי? עכשיו אנחנו כאילו נתהפך, נלך לכיוון אחר, נשכח את מה שגם אני אמרתי. אני אמרתי לא נכון, לא נכון, תדייק. עכשיו לא באים לקבל, גם להגיד. שנייה, אמרנו בממשות, תן לי להסביר מה אמרתי. בממשות יש ספר, בפוטנציאל יש ספר ואין ספר. נכון. הלכת עוד שלב, אמרת יש ספר ואין ספר. לא. מה אמרת? בוא נשמע את המילה. בפוטנציאל גם יש וגם אין. בממשי יש או אין. נכון. ואני טוען שאין הבדל ביניהם, בין הפוטנציאל הממשי. עכשיו, מה זה אומר? זה לא אומר שרק יש... אין הבדל, זה מה זה אין הבדל, נו. אבל אם אני רב לך, יהיה הבדל, אם תחיה או לא תחיה. אז מה זה אומר? אז תגיד לי, דיוק הוא מקביל! מי זה יגיד לי? אם אני אמות, אני לא יכול להגיד לך אותה, אני צריך להסתדר לבד עם המות שלך. שי, זה בסדר, אבל אין זה משהו דרסטי. דרסטי. לא, לא, בסדר. אם אתה רוצה, אתה הולך לראות בי רק לפני כן לנסח את המכתב הלוויה, ותתפחות איתי עצמי לפני כן, תבוא תעשה שיחת ייעוץ. אוקיי, את מה אתה שואל? אתה מנסה לי, הוא שואל שאלה אחרת, הוא שואל את השאלה הרצינית יותר. מה זה נותן לנו הבלבולי מוח האלה, אם יש או אין? הוא אומר תכלס, אם רודפים אחריי, אחרי אם רודפים אחריו עכשיו, אם אפשר שסור בורח, זה לא משנה להם יש או אין. אומר, יש או אין זה במפגש, עכשיו אני בעולם הממשי, הוא רודף אחריי, אני צריך לברוח. זה מה שהוא אומר, זאת בעצם מהות השאלה. אתה אומר, מה עוזר כל הדיבורים האלה אם בסוף בשורה התחתונה הם יראו בכלל את הדמם, נכון? בוא נגיד, נו. לא, למה בוא נגיד, זאת השאלה בעצם. זאת השאלה, זאת השאלה. מה אכפת לי? יש, אין, פוטנציאל, לפני, אחרי, תכלס. יש לך, אם אין לך בבית שולחן, אתה צריך לשבת לאכול על הרצפה. זהו, לא משנה את זה. זה בדיוק מה שהוא אומר. מה זה משנה אם יש או אין? תראה, בפוטנציאל יכול להיות שיש לך כסף, יכול להיות שאין לך. אבל בפועל, אתה רוצה ללכת למכולת, אתה לא יכול להגיד לו, תקשיב, אתה יודע, בפוטנציאל יש לי, אתה יודע שיש לי. אין הבדל. אז אני אסביר, אני אסביר. קודם כל, אני רוצה להסביר, אני לא אמרתי שבסוף אין הבדל בין יש להם. אני בסוף אמרתי שגם יש הבדל וגם אין הבדל בין הבדל ביניהם. זאת אומרת, גם בסוף יש או אין. בסוף וגם... אתה יכול להגיד שבסוף אין הבדל, אני יכול להגיד לך. טוב, בוא נלך על זה, בוא נלך לשאלה השנייה. השאלה השנייה זה, מה זה נתן לי? אני אסביר לך. בעולם הזה שלך, שאתה קם בבוקר ואתה נגיד רוצה משהו שאין לך, מה אתה רוצה שאין לך? כסף, לא נגיד. מה נגיד? אתה רוצה וילה. אתה קם בבוקר, אתה פותח את החלון, אתה אומר אני רוצה להיות שם, ואני לא שם. נסביר לך. אז אתה בחוויה שלך, בחוויה הפנימית שלך, אתה חווה אני רק לא שם. זהו, אתה מסתכל על הדברים רק מנקודת מבט של הבפועל. אני רק לא שם, ורק אין לי. ואז אתה כל כולך, עכשיו הוא לא באמת במאה אחוז חווה את הרק אין לי, כי אם הוא חווה רק אין לי, אז הוא לא יכול לדעת שיש לו, אז הוא לא יכול לדעת שאין לו. עכשיו, אבל המסה המרכזית שלו זה על האין. 99.9 אין. הוא מדמיין שיש, ואז הוא סובל מזה שאין.
עכשיו אני מוסיף לך עוד רובד פנימי לחיים. אני אומר לך שההבנה הזאת של היש בהם, יש שולחן, אין שולחן, יש לי רצון לכרות, אין לי רצון לכרות, יש לי כסף, אין, כל ההבנה הזאת היא תגיע, היא תביא אותך למצב שבו גם אם תדמם, גם אם יהיה לך, גם לך, זה לא משנה, אתה תהיה גם בחוויה של יש לי או אין לי ותפעל בהתאם, וגם בו זמנית בתוכך תחווה שזה אין הבדל בין יש לי או אין לי, כי זה בסך הכל נמצא באותו מקום, זה גם יש וגם אין, זה בכל מקרה קיים, זה בכל מקרה לא קיים. זה מה שסיפור לפני כמה דקות שאמרתי לך שהייתי עצוב ונכנסתי קצת יותר פנימה, אבל מה ההבדל אצלך? וזה לא היה משהו, כי זה כאילו באדם אבל אצלך אבל זה בדיוק ההבדל, זה בדיוק ההבדל. זה בדיוק ההבדל, למה זה לא אותו דבר. עכשיו אני אסביר למה זה בדיוק לא אותו דבר. נסביר למה משהו לא תיאר קודם. לא לדבר, וגם יש. לא, בסיבה אחרת. כי הוא, מה הוא אומר? הוא אומר לכאורה. מה אני אמרתי? אני אמרתי, תראה, כי גם אם לא יהיה לך, אתה תגיד מה זה משנה אם יש לו אין לי. והוא אומר לכאורה, זה מה שהוא עצמו אמר. כי הוא עצמו אמר קודם, שהוא היה בדיכאון, הוא אומר, מה זה משנה, מה זה משנה? אז זה לא מה שאני אומר. אבל זה לא מה שאני אומר. אני מסביר לך, תתרכז טוב טוב, ותבין למה זה לא מה שאני אומר. הוא הולך אחרי דבר ששמו בישראל נקרא אחדות שקרית. הוא לא מצליח להבין מה אני אומר, להבין שאין הבדל בין יש לאין, הוא עוד איכשהו מבין. אבל מה שאני אומר, הוא אפילו לא מבין שהוא לא מבין, הוא לא מבין מה אמרתי. הוא, כשיש לו איזה בעיה שהוא נגיד מרגיש שהוא בודד, לדוגמה, הוא מסתכל פנימה, מה זה משנה אם יש או אין, וישר עובר לניטרלי. אבל זה לא מה שאני אומר, שאני מן הכל אחד, זה לא ניטרלי. זה גם ניטרלי, אבל גם יש הבדל ואין הבדל ביניהם. כי אתה הלכת רק לאחד. אתה לא הלכת גם לאחד. כי אם אתה מרגיש שאין לך, אתה לא יכול ללכת להתאמץ, ובחוויה שלך תהיה כאילו אתה לא מתאמץ וכאילו יש לך. את זה אין לך היום. זה אין לך. היום אתה יכול להביא את עצמך למצב שאין הבדל בין יש לאין. ואתה לא יכול להביא את עצמך למצב שגם אין הבדל בין יש לאין אחד, לא משנה כלום, לא אכפת אם יש לאין לי, ובו זמנית יש הבדל, ואני עכשיו הולך ומתאמץ, ומזיע וכו' וכו' וכו', ובו זמנית גם אין לי הבדל בין מתאמץ או לא מתאמץ. זה אין לך. ועל זה אני מדבר, לא על מה שאתה מדבר. רגע, רגע, מה? אני לא כל מוצא להבין מה שאתה אומר. ברור שאתה לא מבין, אבל קודם כל זה שאתה לא מבין, זה כבר יתרון, כי לפחות אתה מבין שלא הבנת אותי. לפחות אתה יודע שלא דיברת מה שאתה אמרת. קודם הוא היה בטוח שהוא הבין אותי. עכשיו אני שמח שהוא הבין שהוא לא הבין אותי. לפחות הוא יודע שהוא לא הבין אותי. אז אני אסביר עוד פעם. יש אנשים שברגע שהם מתחילים לימודי רוחניות, הם משם מפסיקים את הזוגיות שלהם. יש כאלה. נמון, כן. כן, הוא כל פעם שלא מסתדר להם מישהי בזוגיות, הוא אומר, זה בגלל שאני לומד רוחניות בכלל, זה בגלל אחד שאני יופן להיות רוחני. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אנשים בעולם שלנו, הבעיה שלהם הכי קשה, זה שיש להם שכל, אבל לא מספיק מפותח. עכשיו, מה זה אומר? הם לומדים לימודי רוחניות, והכל אתה מבין דרך השכל. עכשיו, בשכל, אתה יכול לתפוס דבר והיפוכו, בקושי, ואתה יכול לדמיין טוב, תראה, רוב האנשים בעולם אומרים שיש משמעות אם יש לזוגיות או אין לזוגיות, וברוחניות אומרים שאין הבדל בין יש לאין. עכשיו, רוב האנשים בעולם אומרים, מה זאת אומרת אין הבדל בין יש לאין? אם יש לך זה ככה, ואם אין לך זה ככה. ואז בא מורה רוחני כלשהו חוץ ממני, כי אני מסביר משהו אחר, בא מורה רוחני אומר לך, מה זאת אומרת? תתבונן פנימה, ותראה שזה לא משנה, יש או אין, כאילו מושך אותך לאחד. עכשיו, אתה בטוח שזה מה שאני מנסה להסביר, ובכל פעם שיש לך בעיה, אתה שוב הולך למקום של הלא משנה, יש או אין. אבל אני לא מסביר את זה, אני מסביר משהו אחר. אני נותן לך גם את הפרספקטיבה שבאמת זה לא משנה, יש או אין, אבל זה לא האחדות שלך. עכשיו, אני רוצה להסביר את זה עוד פעם. הוא קודם, נגיד, אמר, זה לא הגיוני שיהיה ים סוף יקרה לשתיים, לא הגיוני. עכשיו, למה זה לא הגיוני? כי זה לא מסתדר לו. אבל שכנעתי אותו שזה הגיוני. וואלה, שוכנן, יכול להיות. עכשיו, כשאנחנו רואים שאין הבדל בין שולחן לבין שולחן, זה הרבה יותר לא הגיוני מקריאת ים סוף. כי זה ישו אין שני היפוכים. אבל זה הרבה יותר לא הגיוני. זה כאילו הפוך מהשכל.
אבל אני מדבר, אבל גם את זה עוד אפשר קצת להבין. טוב, יש אני מבין, אין אני מבין. עכשיו הוא אומר שזה ביחד, וזה יש ואין. איך זה לא יודע, אבל זה מה שהוא מסביר. אבל אני לא מסביר את זה, אני מסביר משהו יותר עמוק. אני אומר, תנסה לקחת את התפיסה שאומרת שיש, שיש ואין כאחד, ותחבר אותה להיפוך שלה שאומר שיש או אין, ושניהם אחד. אני אומר משהו יותר מורכב, ואני אומר, לא רק שאין הבדל אם יש או אין, גם אין הבדל בין האין הבדל ליש הבדל. זאת אומרת, אתה יכול ללכת עכשיו, זאת אומרת, אם אתה חווה, אם יש לך בעיה ואתה אומר אין הבדל ואתה מגיע לכלום, אז אתה לא באחדות. כי אתה בעצם ברחת עוד פעם ממשהו מוגדר, אתה עוד פעם באין הבדל. אבל אתה עדיין מבדיל בין הלהבדיל ללא להבדיל. אתה אומר, תראה, להגיד יש לי או אין לי, אתה כאילו בורח מהלהבדיל. זאת אומרת, פה מבדילים, פה לא מבדילים. אתה בורח ללא מבדילים. מה אם מבדילים? אבל נכון, מה אם כן מבדילים? אני מדבר על פרספקטיבה מעל ההבנה שאומרת. להבין שאין הבדל בין שניהם זה שכל קטן. להבין שזה לא משנה אם יש לך זוגיות או אין לך, זה שכל קטן. אני אומר, תבין שאין הבדל אם יש לך זוגיות או אין לך זוגיות, אבל בו זמנית גם אין הבדל בין להגיד שאין הבדל ולהגיד שיש הבדל. ועכשיו במקום הזה אתה גם הולך ומחפש, או הולך ולא מחפש, זאת אומרת אתה גם נוקט עמדה, וגם בו זמנית אין אצלך הבדל. ובין שניהם אין הבדל, אבל אתה מבין מה אני מנסה לומר? זה כאילו סיבוך עוד יותר גדול. זאת אומרת, זה לא רק שאין הבדל בין יש לי או אין לי, זה הבנה בסיסית. קודם כל תבין שאין הבדל, שבסוף הכל כלום. אין הבדל, יש או אין, אין. אין הבדל. אני אומר, אבל עכשיו השכל יותר גדול. שתבין שגם אין הבדל בין הלפני לאחרי. זאת אומרת, תסתכלו, אם בפועל יש או אין שולחן, ובפוטנציאל גם יש גם אין, ובפוטנציאל של הפוטנציאל אין הבדל בין יש לאין, אז אני אומר שאם אתה מצליח להסתכל על המציאות בנקודת מבט של הפוטנציאל של הפוטנציאל, שאין הבדל בין שאין, גם זה לא מספיק טוב. כי הוא, כל פעם שיש לו בעיה, הוא פשוט בורח לפוטנציאל של הפוטנציאל, אומר אין הבדל בין שאין, מסגר לו דיון. אבל זה נקרא חדות שקרית. למה שקרית? כי הוא לא כל כולו שם. כי אם היית מגיע כל כולך באמת לחוויה שאין הבדל בין שאין, אז היית רואה מה יש לפני הפוטנציאל של הפוטנציאל. תסתכל. בפועל יש או אין, בפוטנציאל גם יש וגם אין, בפוטנציאל של הפוטנציאל אין הבדל בין יש לאין. אם אתה כל כולך תהיה בפוטנציאל של הפוטנציאל שאין הבדל בין יש לאין, אתה תראה מה יש בפוטנציאל של הפוטנציאל של הפוטנציאל, ששם אין הבדל בין אין הבדל לבין הסוף שאומר יש הבדל, ומשם עכשיו אתה יכול לפעול. אתה מבין מה אני אומר? לא? תסתכלו, בפועל יש או שאין, אוקיי? יש, פה יש, פה אין, יש, אין. עכשיו, ברמת הפוטנציאל, יש פה, אין פה, גם יש, גם אין, או יש, אוקיי, יש או אין. עכשיו, בפוטנציאל של הפוטנציאל, כי אם אנחנו נלך עוד צעד אחד אחורה, אז גם אין הבדל בין האפשרות, גם אין הבדל בין להגיד שיש ולהגיד שאין. כי אם אנחנו, אה? כלום. עוד פעם, בפועל או שיש או שאין. ברמת האופציות, גם יש, גם יכול להיות שיש וגם יכול להיות שאין. אם אנחנו נסתכל על מה זה עשוי, כאילו נלך עוד צד אחד אחורה בפנימי, היש והאין הם גם כאילו נעלמים. כאילו גם היש והאין הופכים להיות משהו שאין בו הבדל בין יש להם. מה את לא מבינה? תסתכלי, תסתכלי. בלי לדבר על... תסתכלי, את רואה פה שולחן? את רואה פה שולחן? את רואה פה שולחן? אוקיי, לזה קוראים יש שולחן, לזה קוראים אין שולחן. בסדר, נכון. יש שולחן, אין שולחן. עכשיו, ממה עשוי יהיה שולחן? תסתכלי למטה, עשוי ממשהו, אטומים חלקיקים. ממה עשוי אין שולחן? מהפך, אטומים חלקיקים אחרים. נגיד הפוך, מההפוך של החלקיקים של היש. החלקיקים של אין, זה החלקיקים של אין, בסדר? עכשיו, אבל החלקיקים של היש והחלקיקים של האין, שניהם עשויים משהו אחד שבו עוד אין הבדל בין יש לאין. משהו שאת לא יכולה לתפוס אותו בשכל. כי למה את לא יכולה לתפוס אותו בשכל? כי בשכל את לא יכולה לדמיין שזה משהו שהוא גם יש וגם אין. נכון, אז איך אני מצליחה
לחיות ולחשוב תקשיבי, אני יכול גם לחשוב משהו שאני לא מצליחה לתפוס בשכל. תראי, כרגע את לא מצליחה לתפוס בשכל. אני רוצה להסביר לך דוגמה פרקטית של העניין. תקשיבו טוב. תרגשי אותה. תתרגשו. תקשיבו טוב. בואו תקשיבו טוב. דוגמה. בואו ניקח מקום שולחן, נשים את המילה רצון ל... זוגיות. זוגיות. יפה. בן אדם שואל את עצמו, האם יש לי רצון לזוגיות או אין לי רצון לזוגיות? דוגמה. רצון לזוגיות, האם אני רוצה זוגיות או אני לא רוצה זוגיות? שאלה בסיסית, הגיונית. עכשיו. בפועל, או שאתה רוצה זוגיות, או שאתה לא רוצה זוגיות, כי אם אתה רוצה אתה הולך להתאמץ, אם אתה לא רוצה אתה לא הולך להתאמץ, בפועל זה בפועל. עכשיו, ברמת הפוטנציאל, אתה מסתכל פנימה, שואל, למה אני רוצה זוגיות? מה זה אומר רצון לזוגיות? אתה מסתכל פנימה, ואז אתה מגיע למקום שוואלה, אני גם יכול לרצות, אני גם יכול לא לרצות. זה כאילו נקרא פוטנציאל, בפועל או שאני רוצה או שאני לא רוצה, בפנימי זה אני גם יכול לרצות וגם יכול לא לרצות. ואם אתה מסתכל עוד אחד פנימה, זאת אומרת, רגע, מה זה נקרא לרצות זוגיות? מה זה נקרא לא לרצות זוגיות? אתה מגיע למקום שבו לזה בכלל אין הבדל בין לרצות זוגיות ולא לרצות זוגיות. כאילו זה מקום אותו. לא משנה, כי רק מה. בסוף אתה מגיע לנקודת מבט שאת מסתכלת לתוכך, אתה אומר, וואלה, לרצות זוגיות ולא לרצות זוגיות זה בכלל אותו דבר. ואיזה מבחינה זאת? מבחינה כלשהי. מבחינה שמבחינתך זה אותו דבר. לא, אני רוצה להגיד את השולחן. מסביר אותי, אני רק מראה לכם, השולחן, זה הסתכלות חיצונית, תבדוק אם יש שולחן או שולחן. אני אומר, תסתכל אפילו לתוכך, על הרצון, נגיד לדוגמה, אני אוהב את החיים, האם אתה אוהב את החיים? אוהב. האם אתה חייב לאהוב את החיים? לא, אני יכול גם לאהוב, גם לא לאהוב. תסתכל עוד אחד פנימה, כאילו ברמת הממשי אני אוהב את החיים, ברמת הפוטנציאל אני גם אוהב וגם לא אוהב. ואם תסתכל עוד אחד פנימה, זה גם לא משנה אם אני אוהב או לא אוהב. כי זה רגש, דוגמה, כי זה רגש, וצד כזה, אותו דבר בכלל. אוקיי, באופן יחסי לרגש, מה זה משנה? זה רגש של אהבה, זה רגש של שנאה, זה בכלל, זה אותו דבר בכלל. מהפרספקטיבה של הממשי, זה אוהב את החיים, וזה שונא אותם, זה הפוך. הרגש, רגע. עכשיו, קחו דוגמה, נגיד שבן אדם מרגיש שהוא רע לו בחיים, ואז הוא מסתכל פנימה, הוא אומר, כן, אבל מה זה משנה בכלל אם אני אוהב אותם או לא אוהב אותם? אין הבדל בין לאהוב ללשנוא. דוגמה, לאיפה זה לוקח אותו? לאחדות השקרית המפורסמת. כן, אז אם הוא מגיע למקום שאין הבדל בין לאהוב ללשנוא, אז בשביל מה להתאמץ, בשביל מה לעבוד, בשביל מה לשנות, בשביל מה לשנות, אם אתה רואה שאין שינוי, אז בשביל מה לשנות? הרי למה אתה קם בבוקר לעבוד? כי אתה אוהב את החיים, ואתה רוצה לחיות, אז אתה עובד, אתה משנה. אתה קם והולך לשם, אתה משנה, בגלל שאתה חושב שיש שינוי בין לחיות ללמוד. אבל אם אתה מסתכל בי, מה זה משנה אם אני חי עומד? האטומים האלה, מה אכפת לי מפה שם? האטומים האלה פה, אתה אומר לשם, מה זה משנה? אבל במקום הזה של מה זה משנה, אתה גם לא עושה שינוי. אלא אם כן הוא פועל אליך, נגיד האדם זורם מעצמו, אוקיי? אבל זה נקרא האחדות השקרית המפורסמת. עכשיו, האחדות הזאת היא טובה למלא אנשים שסובלים. כי הוא מפחד הולך למות, הוא אומר, תקשיב, מה אתה מפחד הולך למות? בכל מקרה אתה תמות, מה זה משנה? וואלה, נרגעתי, אוקיי, שחרר אותו. אבל מהמקום הזה, שזה מה שעושות השיבות הרוחניות, הטובות. לוקחות אותך למקום של האחד, זה לא משנה אם תחיות למות, שחרר. אבל אז זה מביא אותך לצמצום נוסף. כי אז אתה אומר, טוב, אם זה לא משנה, אני אחרי אמות, אז אני לא עושה כלום, ואז אתה גם בדיקה מזה שאתה לא עושה כלום, כי אתה לא באמת יכולה לכולה. אבל אני אומר תיאוריה חדשה. אני אומר, גם זה לא משנה אם תחיות אמות, וזה גם כן משנה אם תחיות אמות, ותצליח להסתכל על שניים בו זמנית. זאת אומרת, גם תראה את הכן משנה, וגם תראה את הלא משנה בו זמנית, ואל תבדיל ביניהם. כי אם אתה תבדיל בין הלהבדיל ללא להבדיל, אז מה שיקרה לך, שאם אתה תהיה בהבדל אתה תסבול, כי אתה מפחד מהצד השני, ואם אתה תהיה בהן הבדל אתה תסבול, מכך שאתה לא משתתף במשחק. אז אני אומר לך, תנסה גם לראות שיש הבדל, גם לראות שאין הבדל, וגם לא להבדיל ביניהם. זאת אומרת, גם רק יש הבדל, תתייחס להבדל ברצינות מוחלטת, גם אין הבדל, תתייחס לאין הבדל ברצינות מוחלטת, וגם אל תבדיל ביניהם. זאת אומרת, כי הוא קח את זה בסבבה כזה. לא? גם רק יש הבדל,
גם רק יש הבדל בין חי למת, גם רק יש הבדל בין יש לך לאין לך. והחבר, תראו, אני לא אתן לכם דוגמה, אתם ראיתם פה קודם, בדו-שיח הראשון שלי איתו, שאני דיברתי כאילו, אם היה לי את הזקן וזה, אתה אומר, זה בן אדם, וואלה, איזה אמונה. בעולם לא שמענו רב דתי מדבר ככה, שבן אדם אומר לו, באמונה מוחשית, תקשיב, הכוס מים יכולה להתבקע לשתיים. זה, אולי הוא באמת פגש את אלוהים בזמן אם הוא מדבר ככה, אוקיי? עכשיו, אני כאילו לקחתי צורה, והזדהיתי איתה ל-100%. כל פעם, זה באופן יחסי, אבל לקחתי צורה אחת, והזדהיתי איתה ל-100% שלה. עכשיו, מה אפשר לי, מה אפשר לי להזדהות ב-100% עם הרעיון שאמרתי לו? כי אם אני באמת מזדהה עם הרעיון שאמרתי, הייתי אמור להרגיש רע מזה שאני לא מיישם את זה. נכון? אבל אני גם הזדהיתי עם הרעיון, וגם בו זמנית הזדהיתי עם האין הבדל בין הדבר להיתוכו. גם הייתי בהזדהות מוחלטת עם הדבר, אמרתי לו, לא נכון, הפוך, כאילו גם נקטתי עמדה, וגם בו זמנית בתוכי הייתי בהבנה שאין הבדל בין העמדה הזו לעמדה הפוכה. עכשיו, אם הייתי חושב שרק אני צודק, אז הייתי בבעיה חמורה, כי הייתי מפחד, אולי אני טועה, אולי לא צודק. איך יש האנרגיה לעמוד על הדעות? יפה. אז אתה שואל את השאלה, אומר, אם אתה מבין שאין הבדל, מאיפה יש לך, איך אתה משדר שיש הבדל? תראה, כשאני דיברתי איתו, אני ממש שידרתי לפחות, שידרתי שאני, שמה זאת אומרת, ויש הבדל, ויש אלוהים, ואתה לא תגיד שאין, ואני אוכיח לך שיש, ועד הסוף. זאת אומרת, לקחתי צורה, והזדהיתי איתה. עכשיו, לא הזדהיתי איתה כזה חפיפני, הזדהיתי, כאילו עמדתי, זאת אומרת, אם לא היית רואה את הוידאו, היית אומר, זה בן אדם דתי, כי לא נחדש לדעת, אתה מאמין יותר מהפעם, אוקיי? אבל, אני לא הייתי רק בהבדל. בתוכי, גם ידעתי שאין הבדל בין להגיד את זה ולהגיד את ההפוך. כי יש משהו פנימי יותר, שבו גם אין הבדל בין להגיד שיש הבדל ולהגיד שאין הבדל. כן, אבל איפה קיבלת? עכשיו סתם דוגמה. אני מקווה פה יש, אני אמצא את כל הכוחות, אני גם אעשה חובקים. אז תהיה בטוח לך. תגיד, כאילו, זה כדי להכניס את הרעיון. אתה שואל אותי שאלה סיבובית, אתה מתלבט עם עצמך בשבילך, אתה אומר, אם אני אחשוב את זה, איך אני אחליט מה לעשות? לא, לא, לא. אני קודם שואל, אני יודע את זה. עכשיו סתם את זה, נכון? אני עכשיו אפרק למשהו מוחשי. אתה יכול את השאלה הזאת לשאול עוד מעט. רגע, בוא נסיים את הנושא הזה. קודם כל שתבינו. הוא, כמו כל האנשים הרוחניים, המקסימום שהם הצליחו להבין בהתפתחות הרוחנית שלהם, שזה לא משנה אם יש לי כסף או אין לי כסף, זה לא משנה אם אני לבד או ביחד. תקשיב, לי זה כן משנה, אני לא מרוחני. זה משנה לי כדי לא מדבר. עכשיו תקשיב. בן אדם מרוחני במרכאות לא רוחני, בסדר? אנטי רוחני. בן אדם, לא משנה, אתה מבין מה אתה מתכוון. מה הוא הבין? הוא אומר, תראה, אלה חושבים שיש הבדל. כשהייתי ילד חשבתי שאין. אלה חושבים שיש. זאת אומרת, אני כבר נהייתי חכם, אני קלטתי שאין הבדל. זה רק משחק, אין הבדל. אבל כשהם הולכים במקום של אין הבדל, הם מנוטרלים. וכמו צא מהמשחק שם בחוץ. אבל אף אחד אין לו את היכולת להילחם עד טיפת דמו האחרונה, ובו זמנית הוא מרגיש רגוע כאילו יושב מחוץ למשחק. כאילו המשחק לא התקיים בכלל. זה כמו בסמוראים, שאתה נלחם עד הסוף גם אם תמות. עכשיו, בו זמנית אתה צריך להיות בחוויה, שאתה גם נלחם עד טיפה דרך האחרונה, וגם בו זמנית מבחינתך, בכלל אתה לא נלחם, אתה בכלל עכשיו נמצא בים, נח. זה מה שקוראים מאמץ, זה לא מאמץ. זה לא משנה, לא? לא, אבל תקשיב, קוראים לזה, אבל איך עושים את זה? עכשיו רגע, עכשיו שנייה. עכשיו. רוב האנשים הרוחניים, נגיד שמישהו יבוא לריב איתו, הוא ישר ילך ללא משנה, אבל גם אז לא תהיה לו אופציה למצוא את האנרגיה להילחם בו. כי אם זה לא משנה, בשביל מה אני מתאמץ להילחם בו? מה שקורה אצל האנשים הרוחניים, שהוא ישר מגיע לאחדות, מה זה משנה, לא רוצה, לא משנה, סגור, לא משנה. אבל אז הוא גם לא הולך להתאמץ, והוא גם לא מתפתח, והוא גם לא... דרך רוחניות, רוחניות, זו מילה נרדפת ל... לא זריות. מה ההפך של רוחניות? חומריות.
חומלות זה מילה נרדפת לה, גם נוזרות. ברור שלא הצליח להבין את עצמו הלך לכסף, ברור שלא הצליח ללכת לכסף הלך לא בחניון, אבל שניהם לא הצליחו. עכשיו, מה? בשום דבר. נו, הזכרת את מה צריך להצליח. במה שאתה רוצה, אתה תצליח למשהו. נו, זה הכסף. אנשים רוחניים, בדרך כלל אנשים רוחניים זה אנשים שלא הצליחו בחיים, אמרו, שם אמרו שכסף לא חשוב, בוא נלך לשם, כי הוא לא הצליח להרוויח, אז בוא נלך לשם, שם הוא לא חשוב. לא, יש גם כאלה כי לא הצליחו ליהנות, לא ידעו איך ליהנות, אמרו, שם אמרו, זה לא חשוב, בוא נלך לשם. זה סוג של לוזרות. עכשיו, מה זה מורה מוחני? מורה מוחני זה אחד שהתעייף בדרך, אומר, הגעתי. מה הגעתי? איך שם צריך לטפס? אומר, מה אני קורא לטפס? הם עוד לא יודעים שהם, הם עוד לא יודעים, הם עוד לא הגיעו לפה. בוא נגיד שהגעתי. הרי זה תמיד עובד ככה, אתה אומר, תראה, כאילו, אתה אומר, עכשיו, נטפס עד לשם? למי יש כוח? תגיד, פוס, ניצחתי. זהו. עכשיו, אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר עכשיו, ברוחניות הרגילה, אני מסביר לו בכלל דבר, ברוחניות הרגילה, אתה מסתכל פנימה ובפנים אתה רואה את האחד. מה זאת אומרת, רואה את האחד, רואה את המקום שזה לא משנה אם יש או אין, אבל אז בעצם אתה עובר לחוסר מס, לבטלה, ללא אכפת לך, לאפתיות, לכל הדברים הידועים. אני מדבר על משהו אחר, שאם אתה מסתכל עוד יותר פנימה, אז אתה מגיע לכזאת נקודת מבט, שאתה כבר לא מבדיל בין הפנימה להחוצה. זה לא כי בן אדם רגיל אומר, או שאני מסתכל החוצה וזה משנה לי, או שאני מסתכל פנימה וזה לא משנה לי. אבל אם הוא מסתכל הכי עמוק, או הכי החוצה, לא משנה, אם הוא מסתכל על האמיתי, אז הוא כבר לא מבדיל, כבר, הוא כבר לא חווה שיש הבדל בין המשנה ללא משנה. ואז הוא תמיד נמצא במשנה ותמיד נמצא בלא משנה. זאת אומרת, הוא גם פועל במשנה, והוא גם אף פעם לא היה במשנה, והוא גם אף פעם לא נמצא במשנה. והוא גם במשנה, כל הזמן. אני רואה איך אפשר לעשות את זה בסירובים. מה? אני רואה איך אפשר לעשות את זה בסירובים. כשאת אומרת שאת רואה איך אפשר לעשות את זה בסירובים, את בעצם באה אומרת, תקשיב, אני לא יכולה גם לרצות זוגיות וגם להגיד לא אכפת לי שלא יהיה לי. נכון. עכשיו בוא נתקדם קדימה. את יודעת למה את לא יכולה גם לרצות את הכסף יפה, כי זה לא הגיוני יפה. זאת אומרת שכדי שאני אגרום לך להצליח גם לרצות, ושגם לא זמנית תהיי בחוויה שאין הבדל בין רוצה ללא רוצה, ושגם תדעי שאת כן רוצה, בשביל זה אני צריך להחליף לך את המערכת הפעלה. עכשיו איך אני מחליף לך את המערכת הפעלה? עם מכות חשמל. עכשיו ברצינות. איך מפעיל לך? מה זה אומר פרקטית? התרגול השכלי פה, התרגול השכלי שאנחנו עושים פה, יש, אין, יש פוטנציאל וסיפורים, הדבר הזה בסוף יביא אותך להתגלות אלוהית. אז בסוף, רבי נחמן אמר, נפתחו השמיים ויראה מראות אלוהים, היינו שנתגלו לו כל השכליות. מה זאת אומרת ראיתי את אלוהים? הכוונה נפתח לי השכל, פתאום ראיתי את כל מה שהבנתי, הבנתי. כאילו, הבנתי, לא עכשיו הבנתי מה רצו, כאילו, עכשיו הבנתי, נפל לי הסימון. אוקיי? כאילו, החקירות האלה, הן נוברות פנימה, פנימה. רגע, מה זה אומר שאמרתי שיש? זה אומר שדמיינתי שאין. שאומר שדמיינתי שאין, זה לא שחשבתי שיש. כל החקירות האלה, מכל הסוגל, מכל הכיוונים, מביאים אותך בסוף לראות בשכל שלך מציאות נוספת שבה גם יש הבדל וגם אין הבדל וגם אין הבדל בין היש הבדל לאין הבדל, וכשאת רואה את זה, זה כל כך מוחשי לך שוואלה, זה עכשיו מסודר, עכשיו זה יושב לך פיקס, כי אין לך בעיה. ועד שלא ראית את זה לא נתפס לך, אומרת את לא יכולה, או שיש הבדל או שאין הבדל. אבל התרגולות השכליות פה, ההתבוננות, היא מבינה או היא מביאה אותך לנקודת מבט שבה אין, שבה תראי במו עינייך, כאילו תראי במו עינייך שאין הבדל בין היש הבדל לאין הבדל. ומהמקום הזה, זה מקום אחר מהמקום שאתה היית בו, אתה מסכים איתי? זה שונה במקום של תראה לי בדיכאון, מה זה משנה, מה זה זה, לא, זה קטן. טוב, מה הבנתם? מה הבנתם? עד עכשיו, מה אתם אומרים? אני אומרת, כאילו, כשהשכל עושה את עבודה הפרדה בין יש לאין, יש
יש ואין, ו... אבל כדי לצאת, פה להבין את זה בצורה אחרת, שאין הבדל, זה רק באין ספר. במה שאת קוראת לו אין ספר. כן. אני לדוגמה חושב שאני מדבר מהשכל ושאת מדברת מהאין שכל. היא באין שכל לא מבינה שאין הבדל. היא חושבת שאו שיש או שאין. אני בשכל אומר שאין הבדל. את באין שכל אומרת שיש הבדל. מבינה, תלוי באין או יש. כאילו תלוי באיזה קבוצה מסתכלים. אוקיי. ואיך מגיעים לזה? אם בא לך? מסתכלים פנימה. קודם כל מגיעים להבנה שאין הבדל בין יש ואין, זאת רמה אחת. זאת רמה בסיסית ביותר. רמה בסיסית, וכשאתה נמצא ברמה הזאת עדיין מפריד בין יש הבדל לבין אין הבדל. וכשאתה נכנס עוד יותר פנימה, אז אתה מגיע למקום הזה של גם יש הבדל בין יש ואין. גם יש הבדל, גם אין הבדל, אותו עשית שניים. אין הבדל בין יש... אוקיי, לא, אז תגידי גם רק. גם רק. את מבינה את ההבדל? כי אם אני אומרת גם יש גם, אין עוד פעם אנחנו בשניים. כן. לא, לא, סגרנו אותו בשניים. אין גם יש וגם אין. זה כבר נגמר, גם חיצוני, גם פנימי. אין יותר, תראה, בחיצוני יש הבדל, בפנימי אין הבדל. סגרנו, אין יותר את החלוקה של חיצוני. תראי, גם רק יש הבדל, זה גם רק חיצוני, וזה גם רק פנימי. את הבנת עכשיו איך נכנס לרק? כן. אוקיי, תסבירי. אז זה גם, כשאתה נכנס עוד יותר פנימה, אתה מגלה שגם רק יש הבדל, וגם רק אין הבדל, וגם אין הבדל בין... לא, זה מספיק. כי אם אתה אומר רק יש הבדל ורק אין הבדל, אז אמרת הכל. כי גם הבדלת וגם לא הבדלת, גם הבדלת ב-100% וגם לא הבדלת ב-100%. עכשיו, בן אדם בחיים הרגילים מתחיל מרק יש הבדל. זה ממש לא נתק יש הבדל, תסתכל פנימה, תראה שגם אין הבדל. אז הוא מתפתח רוחנית ואומר, תראה רואה, גיליתי שגם יש וגם אין. אבל אם הוא מתפתח עוד יותר רוחנית, הוא אומר, גיליתי שאין הבדל בין החיצוני לפנימי. ולכן גם רק יש וגם רק אין. מבינים את הנקודה? הבן אדם מתחיל מהפרספקטיבה שיש הבדל, אם יש לי או אין לי. הוא מסתכל פנימה, הוא מגיע להבנה שאין הבדל אם יש לי או אין לי. וכשמסתכל עוד יותר פנימה, הוא מגיע להבנה שאין הבדל אם אני חושב שיש הבדל או אין הבדל, ואז הוא נמצא בשניהם. איפה הקבלה נמצאת? מה? הקבלה. איזה נקודה היא מגיעה? איזה קבלה? תורת הקבלה? תורת הקבלה. כל מה שאתה מכיר נמצא בשאיפה להגיע להבנה שאומרת שאין הבדל. רבנו הארי? רבנו הארי ורבנו השועל. שניהם אני מסביר לך, הם מנסים להגיע להבנה הראשונה. שאין הבדל בין היש לאין, אבל אף אחד לא הגיע להבנה שאין הבדל בין ה... יש הבדל לאין הבדל. אתה שמעת מה אמרתי עכשיו? כן, אבל אם אין הבדל, אז למה אני אגיד מצוות? תקשיב, אתה שואל מלא שאלות, אני דיברתי על נושא אחר. כל התפיסות הרוחניות שאתה מכיר מושכות אותך למקום, תתרכזי, תעשי את התרגול אחר כך. כל התפיסות הרוחניות מושכות אותך לנקודת מבט שאומרת שאין הבדל בין דבר לדבר. הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד. היה מישהו ששמע אותי אומר שהדתיים לא צודקים. הוא אמר, מה זאת אומרת? אבל הכל אחד. אמרתי, לא נכון, זה לא רק הכל אחד. זה גם רק הכל אחד, אבל זה גם רק יש הבדל. מה אתה? הוא חשב שרק אין הבדל. מאזן לך, שלא תלך בבועז. הוא חשב שרק אין הבדל, זה רק אחד, הוא אומר, אם רק הכל אחד, אז למה אתה אומר שיש הבדל? אמרתי לו, לא, אתה חושב שרק אין הבדל. אני חושב שרק אין הבדל, ורק יש הבדל. זה בא למשוגע, אמרתי לו, נכון, אז מה? טוב.